קרה, הקטע נקרא חפתי. כתב אותו רועי רשקס, משחקים תומר מזיה וסניר בן שדות. אז מה קרה אחר כך? אחרי כמה ימים לוקחים אותי לגן שלהם. הילדים שם רעים ולא אוהבים אותי בכלל. מה אכפת לי? מי צריך את המשחקים הטיפשיים שלהם? אני יושב על כיסא בפינה של הגן ליד הפינת טבע הלובה שלהם. אבא בא ומסביר לי הרבה דברים הציפורים מעניינות. ואחר כך אני צריך לעבור כמו תמיד על מה שהסביר לי בשביל לזכור. אני מצליח, והוא לוקח אותי גבוה על הכתפיים שלו כשהגננת באה ומפריעה לנו. לך לשחק עם הילדים בחוץ, היא אומרת לי. אני לא רוצה לשחק איתם. אבל היא מכריחה אותי, היא אומרת שצר בגן זה הזמן שכולם חייבים לשחק בחוץ. אני יוצא ליד החוצה עם הידיים בכיסים שנוגע בממתקים שיש לי שם. כל הבנים של הגן משחקים על עץ גבוה. אני רוצה לטפס יחד איתם כמו שהגננת אמרה לי. אני מנסה לעלות, אבל ילד שמן אחד, שיניים שחורות, יושב על ענף למעלה ומפיל אותי עם הרגל כל פעם שאני מצליח לטפס קצת. נכון, שאבא שלך מת? הוא אומר לי. נכון, שהוא לא שומע? נכון, שהוא לא יכול לראות כלום? אני מרגיש שהפנים שלו עם כל השומן בידיים שלי שסורטות אותו. אני שומע אותו צורך רק לפי הפה שלו שצועק, ואני נושך אותו בפנים בכל הכוח שיש לי בפה. עכשיו אני כבר יכול לשמוע אותו צורך, ומהשיניים השחורות שלו יש ריח של זיתים. אני עוזב אותו, הוא נופל מהעץ ורד בצליעה לגן שישימו לו תחבושת ופלסטר על הפצע שעשיתי לו בפנים. אבא אומר תמיד מושך כמו כלב. אז הוא רק עומד בפינה ומסתכל כשהגננת גורל אותי בכוח לתוך הגן. היא רוצה להרוג אותי כי היא אוהבת את הילד השמן המון שלי ואותי מכירה רק מעכשיו. אני נושך את היד בשביל לברוח, אבל היא לא עוזבת ונותנת לי עם היד השנייה מכה חזקה נורא על הפה. אחר כך, בתוך הגן, היא נעלת אותו במחסן שיש בו חושך ורק חלום קטן מלמעלה עד שנלמד להתנהג יפה. אני יכול לעוף דרך החלום של המעלה לכל מיני מקומות שאני רוצה. פשוט עושה ככה עם הידיים ואף לי. הגננת תפתח את הדלת ולא תמצא אותי בפנים. יחפשו אותי עד מחר למשטרה ולא ימצאו. אולי אפילו אמא שלי תכניס את הגננת לבית הסוהר. יש במחסן הרבה דפים בצבעים. אני יושב על הרצפה בחושך שכמעט לא רואים כלום ומצייר את העולם שאבא שלי מחכה לי שם עד שהכל יסדר הוא יוכל לחזור אלינו. תאר לי איך העולם הזה נראה. האדמה שם סגולה לגמרי, סגולה לגמרי, והשמיים צהובים ויש עצים מיוחדים בצבע שחור מפחיד. כשאני באמצע ציור הגננת נכנסת פתאום. אני אפילו לא מספיק לפרוח דרך החלון. היא מדליקה את הציור, את האור, ומסתכל לציור שלי. אין לה שום נשק בידיים, אבל אולי בכיס. מה אתה מצייר? היא שואלת אותי. שמיים צהובים ואדמה סגולה, הרי השמיים כחולים ואדמה חומה. נכון ילדים? היא מסתכלת על כל הילדים שנדחפים מאחורה בשביל לראות איך שאני נעול בחושך. הם צוחקים מהבדיחה של המטומטמת הזאת. אפילו השמן עומד שם וצוחק. אבל העיניים שלו אדומות ורואים שהוא בחר קודם. אני רוצה לנשוך אותו שוב, אבל אני נזכר קודם שאבא אומר רק כלבים נושכים. רק כלבים.
אז אני רק קורא את הציור שלי, מערבב חתיכות של אדמה סגולה עם עצים שחורים ושמיים צהובים, ומזרק הכל לתוך הפח אשפה. אני עומד ליד החלון של הגן ומסתכל החוצה. זאת השעה שכל ההורים באים לקחת את הילדים שלהם מהגן. היא תשלח אותי לבית יתומים וכל הילדים בגן יסמכו. אני לא רוצה ללכת לשם, אבל הכריחו אותי בכוח. מכונית גדולה מתקרבת ונצרת לאט ליד השער של הגן. נו, ומה קרה? אבא גדול? יוצא ממנה אבא גדול ושיניים בולטות. הילד השמן שנשבתי בבוקר מוציא לי לשון ורץ לשין עליי לאבא שלו. בדרך הוא שוב מתחיל לבכות כשהוא נזכר מה עשיתי לו. אבא שלו מתכופף אליו, מחבק אותו, מסתכל מקרוב מקרוב על הסימן שנשאר ממשיכה בפנים שלו. אחר כך הוא מרים את הפנים שלו ורואה אותי מרחוק דרך החלון של הגן. הוא כועס מאוד, הוא יבוא להרוג אותי כי נשכתי את הילד השמן שלו. אני זז מהחלון ומחפש מה מקום בגן בשביל להתחבא. אין שום מקום. אני יודע שהם ימצאו אותי מיד. פתאום, ברגע האחרון, אני נזכר שאבא אמר לי שאלוהים שמור על הבינתיים עד שהוא יחזור. אם תצליח להחזיק את העיניים שלך פקוחות בלי לסגור ותספור עד מאה לאט, לא יקרה לך כלום. מבטיח לי אלוהים. אני סופר לאט לאט, כמו שהוא אמר, ומחזיק בכל הכוח את העיניים פקוחות. אני רק מקווה שאלוהים באמת צודק, ושאבא של הילד השמן לא יבוא לפני שאני אגיע למאה. העיניים נעצמות לי ב-34. זה הסוף. עכשיו הוא יבוא ויהרוג אותי, וגם אלוהים לא יעזור לי יותר, כי הוא כועס שלא עשיתי מה שהוא אמר. אני מסתכל מהחלון, ורואה שאמא שלי בדיוק באה לקחת אותי. האיש השמן מספר לה הכל ומראה לבית את הסימן של הנשיכה. גם הילד השמן שוב נזכר ומתחיל לבכות. אמא נכנסת וצורקת עליי שאני ילד רע ושיש לה מספיק צורף גם ילדיי. זהו, עכשיו גם היא לא אוהבת אותי יותר. אני לגמרי לבד, חוץ לאבא ומאלוהים ששומרים עליהם מרחוק. זהו, זה מה שקרה.